הפרשה שלנו ויחי, אנחנו קוראים סיפור מאוד מעניין. כשיעקב אבינו מבקש מבנו מיוסף לקחתו לקבורה בארץ ישראל במערת המכפלה. אגב, זה מופיע סיפור. ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, בדרך. בעוד כברת ארץ, לבוא אפרתה. ויגבריה שם, בדרך אפרתי, בית לחם. בפסוק, אין ביור למה זה מופיע כאן, באיזה הקשר. זה כמו מנותק לגמרי ממה שכתוב לפני כן וממה שכתוב אחרי כן, לגמרי. אז רש"י בא ומזכיר, מביא את דברי המדרש. ואני מבואי מפדן, כלומר כשהוא חזר אחרי 22 שנה שהוא היה שם בבית לבן, כשהוא מגיע לארץ ישראל, קורא לו העניין הזה. אומר רש"י, ואף על פי שאני מטריח עליך להוליכני להיקבר בארץ כנען, ולא כך עשיתי לאמך, שרמת סמוך לבית לחם. כלומר זה מופיע כהתנצלות. עד שאני תובע ממך לטרוח, אומר יעקב, לטרוח עד ארץ כנען, לאמא שלך לא עשיתי דבר זה. ולא תאמר שיקבו עליי גשמים מלהוליכה או לקוברה בחברון. לא, אין לי תירוץ כזה. אולי קורח השעה, נסיבות, מזג אוויר. לא, לא. את הגריד היה, שהארץ חלולה ומנוקבת כקברה. כלומר, אדמה יבשה לגמרי, אפשר ללכת. וזה לא כל כך רחוק. והקבירה שם ולא הולכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. הוא מחריף את העניין, והוא אומר, ממש לא טרחתי בכלל. וידעתי שיש בליבך עליי. גדולתו של יעקב. הוא יודע שיוסף, שכל כך אהב את אמו, שמסר נפשו עליה והסתיר אותה מפני עיניו של הרשע, של עשיו, ידעתי שיש בליבך עליי. למה לא נתתי כבוד לאמא שלך? אבל דע לך שעל פי הדיבור קברתי ישם. שתהה לעזרה לבניה כשיגלה אותם נבוזרדן. והיו עוברים שם, היו עוברים על יד המקום ההוא. יצתה רחל על קברה ובוכה. ומבקשת עליהם רחמים. שנאמר כל ברמה נשמע. והקדוש ברוך הוא משיבה ישכר לפעולתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. יש כאן הרבה יסודות חשובים מאוד בדברי רש"י האלה, ולא ניכנס לכולם, אלא רק לכמה וכמה רמזים. עכשיו, אחרי עשרות שנים, ממש עשרות שנים, יעקב מגלה את הסוד ליוסף. הוא לא גילה אותו לאף אחד, הוא לא סיפר בשעתו, ואף אחד כמובן לא עז לשאול אותו למה. בנושא הזה עסקנו פעם בזווית אחרת, ללמד את מידת הכבוד והדרך ארץ שצריך להיות לבנים כלפי האב. לא שואלים שאלות. אבא עושה ככה צריך להיות.
ומאידך אב לא צריך לתת הסברים. זה מזווית אחרת של יחסי אבות ובנים. כאן אנחנו רואים עכשיו את נקודת האמונה העמוקה שתמונה כאן. עכשיו אני אגלה לך את הסוד. על פי הדיבור כבר תהיה שם. זה היה רצון השם. ולמה? כי בתוואי הזה עתידים בני ישראל ללכת כשילכו לגלות בבל. בתוואי הזה בדיוק. וזה נחוץ מאוד. ממש פיקוח נפש. לא פיקוח נפש של הפרט, אלא פיקוח נפש של האומה כולה. פיקוח נפש של האומה כולה שרחל תהיה על התוואי הזה. ואז היא תראה בצרתם, ואז היא תשמע את נעקתם, ואז היא תפרוס כפיה בתחינה לפני בורא עולם, שירחם על אותם בנים. לכן עשיתי. ננסה להבין קצת מה כתוב כאן. מה בוש על פי הדיבור? וחיבה לו נבואה, זה לא כל כך פשוט. יש כאן כמה וכמה דעות. יש מדרש באמת שאומר את הנוסח הזה. בפסיקתא כתוב ככה. לא קברתי השם אלא על פי הדיבור, שאף אני ביקשתי להעלותה ולקוברה, ולא הניחני הקדוש ברוך הוא שנאמר והקברה שם. מה הוא שם על פי הדיבור? ולמה שגלוי וצפוי לפניו? וכיוון שהם הולכים בדרך, הם באים מחבקים קבורת רחל, והיא עומדת ומבקשת רחמים, אין שם. גם לפי מדרש אחר, הפירושו שהוא ראה את העתידות, והוא הבין מעצמו, שמאחר והקדוש ברוך הוא עתיד לגלותם דרך שם, זה חשוב שהיא תהיה. שנאמר קול ברמה נשמע. ככה מביא רש"י את הפסוק בירמיהו. במדרש אגדה כתוב ככה. הלכו האבות ואימהות לפייס את הקדוש ברוך הוא על שהעמיד מנשה דמות בהיכל, ולא נתפייס. נכנסה רחל אמרה לפניו ריבונו של עולם, רחמי מי מרובים, רחמיך או רחמי בשר ודם? הווה אומר רחמיך מרובים. והלא, אני הכנסתי צרתי בתוך ביתי, שכל העבודה שעבד יעקב את אבי לא הייתה לה בשבילי. כשבאתי להיכנס לחופה הכניסו את אחותי, לא די ששתקתי לה שמסרתי לה סימניי. אף אתה, אם הכניסו בניך צרתך בביתך, כלומר את הפסל, שתוק להם. אמר לה, יפה לימדת סנגוריה. יש שכר לפעולתך ולצדקתך שמסרת סימנייך לאחותך ושבו בנים לגבולם. בזכות זה ישבו בנים לגבולם. הרמב"ן מעריך כאן בפירוש. וכאן יש דבר מעניין שהרמב"ן כותב כאן בהתחלה משהו בקשר למיקום של קבר רחל, שעל פי הפשט זה נמצא במקום רמה. יש מקום שנקרא רמה, אז זה לא מחוץ ליישוב, זה בתוך יישוב. אבל בפרשה קודמת, וישלח, שם כותב הרמב"ן, שככה אני חשבתי פעם בפרשת וישלח. למרות מה שהוא כותב בפרשה שלנו, אבל עכשיו הוא כותב שזכיתי להגיע לארץ ישראל, אחרי שזכיתי להגיע לארץ ישראל, הוא אומר, ראיתי שזה לא ככה. זה כתבתי תחילה, בפרק למד ה', פסוק ז'.
עכשיו שזכיתי ובאתי אני לירושלים, שבח לאל הטוב והמטיב, ראיתי בעיניי שאין מן קבורת רחל לבית לחם אפילו מיל. הנה הוא כחש הפירוש הזה. אז לכן, מה זה כל ברמה? לפני כן הוא פירש שרמה זה שם של עיר. אצל שמואל כתוב שהוא היה ברמה, מי שזוכר. היה שם. אבל מה פתאום? העיר הזאת מאוד רחוקה. וכן ראיתי שאין קבורה ברמה, ולא קרוב לה. אבל הרמה אשר לבנימין, יש עיר רמה בבנימין, רחוק ממנה 4 פרסאות. 4 פרסאות זה 16 מיל. והרמה אשר בארץ אפרים רחוק ממנה יותר משני ימים מהליכה. שתי ערים רמה, זה בכלל לא בשטח, לא באזור. ולכן אני חוזר בי מהפירוש, הוא שאל קושיות גדולות הרש"י, והפרשה שלנו ממש שואל קושיות. איך רש"י אומר שהוא קבר אותה מחוץ לעיר, וקבר אותה ברמה, רמה זה עיר. ולכן הוא נותן פרשנות שקבר אותה לא בגמרת המכפלה, אבל אחרי שחזרתי אני רואה שרש"י צדק. זה לא עיר רמה. אז מה זה רמה? על כן אני אומר שהכתוב אומר, כל ברמה נשמע מליצה כדרך משל. הפסוק גם אומר, כל ברמה נשמע, הביא זה כראיה שהקול של רחל יוצא מעיר רמה. זה לא. אז מה זה כל ברמה נשמע מליצה? למור כי הייתה רחל צועקת בכל רם, ברוחניות, כל גדול ומספד מר, עד שנשמע הכל למרחוק ברמה שהיא בראש הר לבני בנימין. כי איננו שם, היא חרבה מהם. בקיצור, הוא חוזר ומזניק את רש"י. לא ניכנס, כאן דברים מעניינים, מי שרוצה יראה את שני פירושי הרמב"ן כאן וכאן. יש הרבה פרשנים כאן, מדברים על העניין. הנוגע לענייננו. מה רואים כאן? האבות הקדושים עשו דברים. והכל היה בחשבון. חשבון עד כדי כך עמוק ונסתר, צפון וחתום, גם הבנים לא ידעו. לא ידעו. וכמו שציינתם, לא שאלו. כל המעשים של האבות הקדושים היו מכוונים לעתיד, לעתיד רחוק. כל פועלם היה עם עומק הכוונות. יש מעשה שפועל עכשיו, זה מעשים של אנשים פשוטים. עכשיו הוא חורש, עכשיו הוא בונה, עכשיו הוא זורע, עכשיו הוא הורס, עכשיו. זה חי את ההווה. בינו לבין החיה אין ולא כלום. החיה גם בונה ומולידה וחופרת בית והולכת, וזה הדברים. צורכי הקיום, חיים את ההווה. הצדיקים, האבות הקדושים, חיים את העתיד. הצדיקים כולם חיים את העתיד. רק כי גודל הצדיק, גודל העתיד שהוא יכול לראות אותו. מסל למה הדבר דומה. הנמלה, זווית הראייה שלה, גובה העיניים שלה, מעל האדמה, מאפשרת לה לראות, אם נאמר בצורה גסה, לא מדדתי את זה. אין לי מישהו מדד. אבל נניח לשם המחשה מילימטר. העין שלה מאוד נמוכה. היא כולה זוחלת על הרצפה, מלא. אז העין שלה אולי פחות ממילימטר, מילימטר מהרצפה. אז כמה היא רוצה? רואה, זווית הראייה, האופק שלה, הוא מילימטר אחד, כאן נגמר האופק. ייצור יותר גבוה, איזה זוחל כלשהו, או 2 מילימטר. החתול, זה היה כמה נגיד, 20 מטר, 100 מטר, כדור הארץ עגול, הוא רואה משהו. כן, אדם רואה קילומטר, אם הוא קצת יותר גבוה, 1200, רואה, זה המשל, זה המשל. ככה גם הנמשל. איש אדם הוא חי את ההווה, הוא לא רואה כלום. כל כולו אינטרסים ורצונות וצרכים, זהו.
אין בינו לבין החיה ולא כלום. אז הוא קצת מתכנן מה יהיה בעוד שנה, והוא כבר עשה קופת גמל 20 שנה, וקנה את זה, מחר את זה, כאן, כאן. יש בן אדם יותר גבוה, אז הוא שואל מה יהיה עם הבנים? מה יהיה עם הילדים? מה יהיה עם הנכדים? מה יהיה בעתיד? כל המציאות שלו זה לחשוב מה יהיה עם הבנים שלי. לחשוב. דור, שני דורות, מה יכול לחשוב? האבות הקדושים, המבט שלהם היה עד הנצח, עד הגאולה. הברכה של יעקב לשבטים זה עד הנצח, עד הגאולה העתידית. אבל לא רק זו בלבד, אלא כל מהלך ההתנהגות שלהם, ואנחנו נראה רק כמה דוגמאות כדי להבין. לכן, הילדים לא שאלו בכלל. הם ידעו שיעקב הוא חי בעולם אחר, למרות שהם דור אחד. הם דור אחד. רבי ישמעאל, בנו של רבי יוסי, תנא, חי דור אחד. רבי, חי דור אחד. הם התייחסו לדור הקודם, אומר, אבא, זה קודש קודשים ואני חולי חולין. הוא לא יכול. הפרש עצום, הוא חי בעולם אחר מה שאני. זה תנאים. תנאים. ציוד אחרת לגמרי. הם לא שאלו בכלל. הרמב"ן חוזר על זה כמה פעמים. בפרק י"ב, פסוק י'. ותכף נראה את הפרטים. לא נפל דבר מכל מאורע האב שלא יהיה בבנים. כל מה שעשה עכשיו חוזרים באברהם. וכך בפסוק הקודם, י"ב פסוק ו', אומר הרמב"ן. ואמרו, הוא מצטט את מאמר חז"ל, מתנחומה. סימן נתן לו הקדוש ברוך הוא לאברהם שכל מה שאירע לו אירע לבניו. לכן יעריכו הכתובים בסיפור המסעות, חפירת עבירות. יחשב החושב כאילו אין דברים מיותרים, אין בהם תועלת. התורה מספרת, אברהם נסע לשם, נסע לשם, מה זה מעניין? יצחק כפר כאן, יצחק כפר שם. כולם באים ללמד על העתיד. וכך בכמה וכמה מקומות הרמב"ן שכל מה שהאבות עשו, וזה לא רק הרמב"ן, אתם רואים את מה קורה בחז"ל. ציינו כמה דברים בשבוע שעבר, אנחנו בהחלט יכולים להוסיף עוד דברים ולהעמיק ולקשר ולהסביר את הדברים. כשאברהם מגיע בפעם הראשונה לארץ ישראל, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך. אומר הפסוק, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם. מה זה חשוב לנו? הלא תורה היא תורת חיים. היא לא יומן מסעות. חשוב לנו עד איפה הוא הלך עד שכם. עד מקום שכם, עד אלון מורב, מרשי במקום. עד מקום שכם להתפלל על בני יעקב כשבואו ללחם בשכם. לא הנכד שלו, לא יעקב, הבן של הנכד, שמעון ולוי. איך הם הצליחו באמת? עיר שלמה, ילד אחד ב-13, ילד אחד ב-12. אברהם לא יוכל למנוע את זה. יעקב לא יוכל. בפרשה שלנו הוא מתחשבן איתם, אבל צריכים להציל אותם. התפילה של הזקן היא שהצילה אותם. אחר כך אומר הפסוק, פסוק ח', ויתק משם ההר מקדון לבית אל ויתר לו בית אל. ואז מסופר
שהוא עושה מזבח. בית אל מים ואי מקדם, ואי ושם מזבח לשם ויקרא בשם השם. למה דווקא שם מזבח? והתורה מספרת את המקום ואת המיקום ואת הזמן, כנראה דברים בגו. כי לצורך השתלשלות האירועים וההיסטוריה, אפשר לכתוב רק על אברהם 10 כרכים. ביוגרפיה. תורה היא לא ביוגרפיה, היא תורה. אומר רש"י, ואיבן שם מזבח נתנבא שעתידים בניו להיכשל שם על אבון אחן, נתפלל שם עליהם. שם היה החטא של אחן. האי מקדם. המלחמה הראשונה הייתה ביריחו והייתה ניצחון גדול מאוד. כל כולו בקדושה ובתארה. כמו ששרה דבורה, מגן ורומח אם יראה ב-40,000 מישראל. הסתובבו מרון הקודש והקירות החומות נפלו. יש לך קידוש השם גדול מזה? במלחמה הבאה כבר היה כישלון בגלל החן, שמעל בחרם ביריחו. יכל להיות הרבה יותר גרוע. כתוב נהרגו כ-36 איש. כ-36 איש. חז"ל פרשו זה ראש הסנהדרין ששקול כנגד רובה של סנהדרין. אבל יהיה אשר יהיה, אם כפשוטו, אם כמת ראשו. אברהם ראה כבר מה שעתיד להיות. זה המזבח. המזבח הוא עשה, הוא לא יכל להציל, יש בחירה חופשית. אחן יכל לקחת מהחרם, זה כוח הבחירה החופשית. ולא סתם לקח, ובשבת הוא לקח את זה. ובשבת הוא חפר חור וחביא את זה בעול שלו, את הכסף, את הזהב, מה שהוא לקח. אבל צריכים להציל את הילדים. אברהם עושה מזבח, מזבח לכפר את העתידות. וכך במקומות שונים, שונים. כלומר, המבט של האבות הוא לא מבט קרקעי, הוא לא מבט ברדיוס הקרוב כאן, אשורנו. מסתכלים למרחקים גדולים מאוד. וכך אומר הרמב"ן כאן, כמו שהתחלתי את דבריו. והיא רעב בארץ. אברהם מגיע לארץ ישראל והנה רעב. הנה אברהם ירד למצרים פני הרעב לגור שם, להחיות נפשו בימי הבצורת. המצרים השקו אותו חינם, לקחת את אשתו. הקדוש ברוך הוא נקם נקמתם בנגעים גדולים. הוציאו משם במקנה בכסף וזהב. וגם ציווה עליו פרעה אנשים לשלחם. כל הסיפור הזה, מה זה? אז היה, אז היה. התורה צריכה לעשות את כל זה? לא. רמז אליו. הקדוש הוא מרמז לאברהם, כי בניו ירדו מצרים פני הרעב לגור שם. בדיוק מקביל, חפיפת משולשים מדויקת, צלע מול צלע. והמצרים יראו להם ויקחו מהם את הנשים. כאשר אמר בכל הבת תחיון, מה הייתה הכוונה של המצרים? כתוב, הרגו את הזכרים, ואז יקחו את הנקבות, מי יישאר? כל הבת תחיון. והקדוש ברוך הוא ינקום נקמתם בנגעים גדולים, דן, תורדי הכינים, שכין, כי מעשה, עד שיוצאים בכסף וזהב, יצאו ברכוש גדול מאוד, וצון ובקר ומקנה כבד מאוד, ויחזיקו בהם לשלחה מן הארץ, מהר מהר תצאו, לא נפל דבר מכל מאורע אב שלא יהיה בבנים. והעניין הזה פרשו בבראשית רבה. רבי פנחס בשם רבי יושעיה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, ודבריו הוא גם ברש"י, בפרשה. צא וכבוש את הדרך לפני בניך. כלומר, מה שאברהם הלך בארץ ישראל, זה עזר לבניו 400 שנה מאוחר יותר, 450 שנה מאוחר יותר. המהלך של אברהם, ללכת ממקום למקום זה היה להשמיד את הכוחות הרוחניים הקשים שהיו בארץ ישראל. צריך לכבוש את הארץ, הוא לא הלך בחרב ולא בחנית.
כל המציאות של האבות הקדושים זה היו שורשים, שורשים. כשאנחנו רואים עץ, איש פשוט שלא מבין, חושב שהעץ מתחיל מכאן, הנה מעל פני האדמה. תורשים אף אחד לא רואה, יש שורשים מאוד מאוד עמוקים. יש שורשים שמגיעים לעשרות מטרים, עשרות מטרים שורשים. הם מחזיקים את העץ. כל האוכל, כל המזון, כל המים, הכל של העץ בא מאותם שורשים. זה הפירוש. האבות הקדושים הם השורש של עם ישראל לנצח. כתיב ויהי רעב בארץ, וממשיך המדרש. אצל אברהם, בישראל כתיב, כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ. אצל יעקב שיורד למצרים, אותו דבר. יעקב יורד בגלל רעב, ואברהם בגלל רעב. וזאת הסימטריה, כי זה דבר אחד הוא. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, אומר לך כלל, תבין אותו בכל הפרשות הבאות, בעניין אברהם, יצחק ויעקב. והוא עניין גדול לזכירו רבותינו בדרך קצרה, ואמרו כל מה שהרה לאבות, סימן לבנים. לכן יעריכו הכתובים בסיפור המסעות וחפירת. והרמב"ן מסביר את זה כאן ברמה של הפנים הדברים. אברהם לקח קודם את שכם. אני אסביר לך למה. רש"י אמנם הסביר להתפלל לבני שכם. אני אסביר יותר עמוק. רש"י נכון, נכון הוא. ואני מוסיף, כי החזיק אברהם במקום ההוא תחילה, וקודם שנתן לו הארץ נרמז לו מזה כי בניו יכבשו במקום ההוא תחילה. קודם היותם זוכים בו. כך גם עם ישראל מתחיל לכבוש קודם את שכם. כי אברהם כבש קודם את שכם. ולעומת זאת, גם הצדדים השליליים היו ככה, שיהיה ברור. קראנו עכשיו איפה האחים מכרו את שכם, את יוסף, בשכם. נכון? בשכם מה הם אמרו? שמעתי אותם אומרים נלכה דותיינה, נכון? מה זה דותיינה? אתם זוכרים? נתרחק מן האחווה. נוכלים מרמרה שם. נתרחק מן האחווה. ואז הם הלכו לדותן. איפה הם החליטו את זה? בשכם. האיש הוא אומר לו, הם היו בשכם. שם הם דירו ביניהם נלכה דותיינה. מה זה דותיינה? אנחנו לא רוצים להיות יותר אחים שלו. שם התפלגה האחווה. לימים. בתנך, תסתכלו, בספר מלכים, שחל הפיצול, אותו פיצול שגרם בסופו של דבר לגלות ארץ ישראל, לגלות עם ישראל. מסופר ככה, אחרי שמת שלמה, רצו להמליך את הבן שלו, את רחבעם, והזמינו אותו לעיר הבירה של ממלכת ישראל, שכם. מירושלים שבוא לשכם, ושם ימליך אותו. כלומר, להראות, אנחנו ממליכים אותך כולנו. הוא בא שם ואמר להם דברים מאוד לא טובים, מאוד כואבים, ואז הם החליטו, עשרת השבטים, אנחנו לא הולכים איתך. אני אעשה לכם דברים גרועים מאוד. אבי יסר אתכם בשוטחים, אני אסר אתכם בעקרבים. שם חל הפילוג שעשרת שבטי ישראל המליכו את ירבעם למלך. והמלכת ירבעם, כידוע לכם, גררה בעקבותיה את שני עגלי הזהב, שעשה ירבעם כמשקל נגד לבית המקדש. עד אז עם ישראל כולם צדיקים בתחולת דוד ושלמה,
שלמה מלך כ-40 שנה, דוד גם 40 שנה. גם אם ננקה את השנים הראשונות של דוד, היו בערך 70 שנה של שלמות, של עבודת השם, של קדושה, של יושר, של צדק, של חוכמה. בשכם הייתה התרסקות. בשכם הייתה התרסקות. זה לא מקרה. זרע הפורענות שנזרע על ידי האחים, הצמיח את הפירות אחרי מאות שנים. אחרי מאות שנים. מאות שנים. כי המעשים עמוקים הם, גם הטוב וגם הרע, בהתאם לאדם שעושה אותם. אדם קטן עושה מעשים קטנים. אדם גדול עושה מעשים גדולים. אנחנו אומרים זאת בתפילה יום יום, אז צריך להבין מה אנחנו אומרים. וזוכר חסדי אבות, הוא מביא גאול לבני בניהם. ושאותם חסדים שאבות הקדושים עשו, זה אומרת רחל, וכנראה שהוא מקבל את זה. אותו מעשה הקרבה, הוא יעמוד לבני בנייך. אבל נחוץ שהיא תעמוד שם, שהיא נשמתה תראה את זה. היא תגונן. היא תסנגר. יעקב רואה את זה. יעקב אומר לו, מאוד מאוד היה קשה לי את זה. הלא זו רחל האהובה עליו, שרק בשבילה הוא עבד. להשאיר אותה סתם בשדה? אל תחשוב שזה היה לי קל. ואל תחשוב שהייתי נאלץ מסיבות טכניות של מזג אוויר. לא, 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 לא. יש חשבונות. עלו הדברים קל וחומר. תראו רבותיי. שובר אדם אדיוט. הוא יעבור על יד איזה מקרש. והוא רואה בהם טרקטורים. בהם כלים שונים. וחופרים, יש כאלה מכונות קידוח. שהמכונה חופרת 5 מטר, 10 מטר, לפעמים גם 20 מטר, אני ראיתי. ומכניסים שם ברזל מיוחד. ואחרי זה יוצקים בטון, אבל לא סתם בטון, יוצקים. מה? והאדם שואל את עצמו, הולדי בנו בית. זה עסקו, 50 מטר יסוד וזהו. מה עושים כאן? לא חבל על הכסף? עופרים, כך עמוק. מה? מה? מה לעשות כאלה פירים עמוקים? ולזרוק כסף, ברזל, כל ברזל ככה. ועוד ברזל מאורגל, ברזל מאוד יקר. ועוד כל יום להביא מערבלי בטון ולשפוך עוד ועוד ועוד. הוא לא יבין את זה. אתם זורקים את הכסף. הנה, לידי בנו בית. מי שמבין, יענה לו נכון בנו על אתך בית. כמה הוא? קומה אחת? שתי קומות? שלוש קומות? כאן אתם מבדות 100 קומות. 150 קומות, אתה יודע מה זה? ורוצים שהבניין הזה גם יעמוד חזק, ולא ייפול ברעידת אדמה, כמה שיותר גבוה, הוא יותר פגיע, אפילו לרוחות. רוחות זה גם לא דבר פשוט שלוחצים על בניין. הכל נלקח בחשבון. שלא לדבר על רעידות אדמה, זה הפירוש. עומק היסודות וחוזיקם הוא פונקציה של גובה הבניין ותנאי השטח. האבות הקדושים הם ידעו מה הם עושים. כל המחשבות שלהם תראו ברמב״ם במורה נבוכים. הרמב״ם בסוף מורה נבוכים מעריך להסביר בחלק ג' שכל המהלך של האבות הקדושים היה לבנות אומה שתעמוד לנצח נצחים. אומה שתקדש שם שמיים. אומה שתממש את שלטון הבורא בעולם ויתנו לך כתר מלוכה. שתקשים את רצון הבורא שבשביל זה ברא את העולם. כל החיים שלהם היו מחוברים לדבר הזה. וזה לא פשוט.
הם היו מוכנים להקריב את הכל, את הכל, בתור עבודת השם, וזאת העבודה שכריחו רצה מאיתם. ככה הרמב״ם מסביר עם מורה נבוכים, זה מה שמסביר כאן. מברה מגיע לשכם, זה משהו. כבוש לפני בניך, ככה אמרו לו הקדוש ברוך הוא. שיצחק כופר בארות זה לא סתם. כל דבר זה עם כוונה לעתיד. כוונה לעתיד. משל למה הדבר דומה? אם יושב אדם כאן, עם איזה מקלדת, מקליט, משחק, כותב על מחשב, מציע איזה ציורים, תתתת, נו. אומרים שלנשיא ארצות הברית יש מלווה צמוד, שתמיד נמצא ממש בהישג יד. אני לא יודעת כמה זה היום רלוונטי, אולי. בכל אופן, בימי המלחמה הקרה זה היה על באמת. קראו לזה מזוודה מיוחדת. שהנשיא יכול ללחוץ שם על כפתור, ורק הוא, שהוא כרגע מרסק את כל כדור הארץ עם טילים, עם פצצות אטום. אם הרוסים, אם האויבים, פתחו לפתע, בלי התראה מוקדמת במלחמה גרעינית, הוא מסוגל להגב מיידית בו זמנית. כלומר, הוא יכול ללחוץ על כפתור אחד, וכל כדור הארץ ירעד, ויהרגו מיליונים ומיליארדים של אנשים. יש לחיצה ויש לחיצה. אנחנו חיים היום בעידן של שלט רחוק. אדם יכול ללחוץ על הכפתור במחשב כאן, וקורים דברים במרחק אלפי ועשרות אלפי קילומטרים בצד השני של כדור הארץ, על ידי שלט רחוק. מדברים מזעריים של פתיחת שערים, פתיחת דלתות. האדם יכול ללחוץ כאן ויפתחו השערים של הבית חרושת שלו בברזיל, או ייסגרו. ועד כמובן דברים הרבה יותר מצינים. מי יוצא איזה כפתור אחד כאן? הוא לוקץ כאן וזה עובד שם. זה במישור הרוחב, הרוחק. האבות הם חיו את העתיד. המעשים שלהם, האבות הם עד הגאולה העתידה. וזוכר חסדי האבות. לכן אנחנו בכל התפילות, בימים נוראים, בכל עת, מעוררים זכות אבות. זכות אבות. אותם מעשים של הקרבה הם אותם זרעים של זריעה. יש עץ, אומרים חז"ל, שנותן פירות אחרי 4 שנים. יש שיח קטן שנותן אחרי חודש, נאמר עגבניות. יש עץ כמו אגוז, מי שיודע, נותן אחרי 15 שנה פירות. כתוב בחז"ל שיש עץ שנותן אחרי 70 שנה נותן פירות. מסופר, בגמרא, אחד החכמים שתל עץ שייתן פירות אחרי 70 שנה, שאל אותו מישהו, וכי סבור אתה לחיות עוד 70 שנה? אתה כבר לא צעיר. אמר, ואם לא, אז מה? כשם שאני אוכל היום מפירות של אנשים מהדור שעבר, שהעץ הוא בן 70 ואנשים האלה כבר מתו מזמן, הם דאגו לי, כך אני נוטע היום עץ שייתן את הפירות לא לבניי, אלא לנכדיי. במובן הפיזי. כך גם במובן הזה, זה הפירוש. הכל המעשה של האבות הקדושים, עכשיו אומר, יעקב, אני אבטח לך אשנב, לא הייתי אומר לך את זה גם עכשיו, לא הייתי אומר לך. הקיות, שאני מבקש ממך שאתה תיקח אותי לארץ ישראל, ואני דורש ממך ללכת על מסירות נפש, ופרעה לא ייתן לך, ופרעה לא יסכים, ואני צריך את ההכרה הפנימית המצפונית שלך המלאה, לגייס את כל כולך, אני אחשוף לך את מה שקוראים, עכשיו מותר לגלות. עכשיו מותר לגלות. יש דברים שהם לעתיד. אז תדע לך, אני עשיתי את זה לעתיד רחוק של אלפי שנים. אלפי שנים. ומה שאנחנו קוראים כאן ולומדים אצל חז"ל, זה רק מעט מעט מזעיר. מה שהם גילו ברוח קודשם, גם הם לא ידעו הכל. סוד השם ליראיו. סוד השם ליראיו. מה יהיה? ואיך יהיה?
אבל זה הפירוש. הבן אדם שהוא חי עם מודעות, הוא יודע נזורע. הם לא חיכו לקצור את הפירות כאן. יעקב סבל כל החיים. אברהם היה גר בארץ. והוא לא שאל את הקדוש ברוך הוא איפה השכר שלי. הפוך, הוא אמר אל תיתן לי, תסגור אותה בחשבון. איש פשוט אומר לבוס, תביא כל הכסף. תביא. זאת הבעיה עם... ככה הסבירו לי שהייתי ארצות הברית, הקושים, למה מעניים גדולים? מעניים. בארצות הברית מקבלים את המשכורת ביום שישי, כל שבוע, לא פעם בחודש. ביום ראשון כבר אין לו כלום. הוא בילה שאתה גמרת כסף. הוא לא חי בתודעה של לחסוך. איש פשוט יגיד בסוף החודש, נו תביא את כל הכסף. הוא לא ילך לשתות ולא להשתכר, הוא מקנה מה שנקרא מוצרים בני קיימה. מה קוראים? פריג'ידר, מכונית, זה מכונה מוצרים בני קיימה. לא סביאל, הוא כבר התקדם יותר, הוא כבר אדם יותר מיושב, הוא לא ראנו, טקסט וויסקי. נו, כמה זה קיימה? עוד שנה, עוד שנה. איש יותר חכם, אומר לבוס, תשמע, כל שבוע, כל חודש, חלק מהכסף תסגור לי בקופת גמל. מה, אני יום אחד יהיה זקן, מה אני אחיה? ואיפה אני אוכל? לא לכסף בקופת חולים? משהו, סוגר לו בגלל. זאת אומרת, הוא רוצה לא לקבל את הכל. יש לו אינטרס, הוא נקרא אדם יותר מיושב בדעתו, רואה את העתיד. איזה הוא חכם, רואה את העתיד, שלא נגדרה. אבות הקדשים חיו באותה מודעות, אבל במודעות של הבנים. אני צריך משהו? מה אני צריך? אני צריך את הבנים, בשביל לא בגלל שזה בנים, בגלל שזה עם השם. כל המציאות של האבות היה לבנות, אומר הרמב״ם, אומה, אומה, שתהיה מרכבה לשכינה, אומה להשראת שכינה. זה המהלך. לא, לא כאן, תסגור את זה שם. כל השכר שלנו אנחנו רוצים להשקיע, שיניב פירות ופירי פירות. שיביא תשועה גבוהה. היום יש מושג ביטוח חיים. כמו כל הביטויים, הוא לא נכון. כי הם אומרים ביטוח בית, פירושו, בגנבו לה בידן את הבית, יתנו לו את התחולה. ביטוח חיים זה לא יחזרו לו את החיים. לא יודע אף אחד לא יכול. ביטוח חיים, שאם הוא ימות, הילדים שאולי להם משהו כסף, האלמנה, ביטוח חיים. אז מה עושה באדם של ביטוח חיים? מכניס כסף היום. זה פונקציה של כמה שהוא רוצה, הוא צריך שם פרמיה כל חודש. אולי זה יהיה, אולי זה לא יהיה. אולי החברה תפשוט את הרגל, אולי עוד ימותו לפניו, מי יודע מה יהיה. אולי בכלל יהיו עשירים ולא צריכים את זה. אז תראו כמה עושה בן אדם בשביל הספק. האבות הקדושים עשו ביטוח חיים לדורי דורות ולנצח נצחים. ביטוח של חיי האומה. אם העם שלנו חי וקיים עד היום, לימדו אותנו חז"ל, כי האבות הקדושים עשו ביטוח. אמרו לה, הקדוש ברוך הוא אברהם, אל תיתן לי שכר כלום. רחל אמנו אמרה לה, הקדוש ברוך הוא, אל תיתן לי שכר, אני עשיתי ממש דברים גדולים, מסרתי נפשי, לא לבייש את אחותי, נתתי לה סימנים, אל תיתן לי שום שכר, תסגור את זה בחשבון. אני אגיד לך מתי לפתוח את זה. הגיע הזמן קריטי. עם ישראל מובן להשמדה על ידי נבוזרדן, ולא סתם. אוהו, יש כתב אישום חמור. שמו צלב בהיכל! אומרת רחל, עכשיו תפתח את כל החשבון. עם כל ההצמדה שלו. כל החשבון, עכשיו אני רוצה. לא בשבילי לא רציתי. תציל את הילדים שלי. יש לי אצלך חשבון? עכשיו תפתח. אומר לה, כאן יוכל צודקת. נתה תורה, פותחים את החשבון. זה יציל את המשך. זה הפירוש ביטוח חיים. הקדוש ברוך הוא עשה ביטוח חיים לעם ישראל. איך? כי אבות השקיעו. אין מסור פנים לפניו. הכל הגויים לא עשו דבר כזה, בקושי מחושבים את עצמם. באת לו, מה יהיה הבן שלו בעוד דור? איזה יעדים יש לו? כל אברך שהוא מתחתן,
הוא כבר מתחיל לחסוך, אני צריך לחתן את הבן שלי בעוד 20 שנה, אני רוצה שילמד בכולל, מאיפה הוא יוכל לחיות? מאיפה הוא ישיג לו דירה? כבר מתחיל עכשיו, זה מותר, זה לא נקרא שלא ביטחון, כלשהו מתחיל. הוא מראש עכשיו נולד ילד. אז אני עכשיו מתחיל לשמור כסף. שמתי שהוא בעוד 22 שנה, 20 שנה התחתן, מאיפה אני יהיה לי דירה לתת לו? ואם היא לא יהיה לי דירה, אז הוא לא יכול ללמוד בשקט. אם הוא לא יכול ללמוד בשקט, מה יצא לי, בשביל מה אני בכלל צריך אותו? הוא חושב כבר עכשיו, איך אני אגרום שהבן שלי והנכד שלי יקבלו מלכות שמיים? ילמדו בשקט. זה נקרא כל מעשיך לשם שמיים. זה היה מהלך של לעבוד. כל המציאות של אבותינו הקדושים, בכל הגלויות, לא היה אוכל ולא היה מים והיה צרות, אבל מה חשבו? איך נלמד לילד תורה? איך נלמד? בימים אחרים, הבנים היו המאגר הכלכלי, הפירמידה שעליה ישבו ההורים. ככה השבט, החמולה, הביזנס, כולם נרתמו. ההורים שעבדו את הילדים, למטרה של הקפיטל, עד היום, כל בעל עסק הוא חייב להכניס את הבן שלו, שימשיך, שיתרחב, שיעזור. בעם ישראל, לא. ואתם חשב, איך אני אדאג לעם? לא, לא אומר שכולם, אבל בזכות אלה העם הזה קיים. בזכות אלה. חנה, הרבה זמן לא היה לבנים. שנים, שנים, הכרה, חנה, חנה. בסוף, אחרי הרבה, הרבה, הרבה שנים, נולד לבן, שמואל. מה היא עושה? הוא רק גמר לנוק, לוקחת, מביא אותו למשכן, אומרת, כאן תשאר, בישיבה. זה תקרא שמו שמואל, כי להשם ישאלתיו, אני משאלה לך, לוקים את הילד. ולמה, את לא רוצה לשמוח אותו, לראות אותו, לנשק אותו, לגדל אותו, מה שכל אמא, כאילו שיש לה 10 ילדים, כמו שכן, אישה אחת, יש לה ילד אחד, כל כך הרבה שנות ייסורים והכרות, לא, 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 לנשם משלטיו. כזה יצא שמואל הנביא. משה ואהרון וכהניו, הוא שמואל בקורא שמו. זאת הייתה מטרה, שמרציתי בנים, זאת להם סוודר, עבודת השם, זאת הייתה חנה. לכן תראו, שירת חנה נכנסה לתנך, בדיוק כמו שירת דבורה, בוקר שירת דוד, כמו שירת משה. כי כולה היה שבח לבורא ברך. אמא רחל, עד היום, שימו לב טוב, הקבר שלה הוא מקום של נערות של דמעות. אם תלכו היום עם דלי, תמלאו את הדלי עם דמעות שם. אמא רחל. למה? כי כולה הפקירה את עצמה. והגבירה שם, כולה הפקירה את עצמה בשביל הבנים. זה המהלך. כל מה שאבות הקדושים עשו, זה לא הדברים, לא אנשים פשוטים. אין לו בכלל לבנה אפילו. זה אומר רבי יוסי. זה אומר רבי שמעאל, זה אומר רבינו הקדוש, שאין ערך לגדולתו. רבינו הקדוש, אומרים חז"ל, ממשה עד רבינו הקדוש לא קם. הוא אומר, אני כלום על זה. הוא היה לו מכלול של 10 דברים, לכן שהוא יותר גדול. אבל בכל עבודת השם אני על יד רבי יוסי, כמו חול על יד זהב. תמלא דלי שלם עם חול. אפר, אפר. אפר שווה פחות מדלי. כמה שווה כבר דלי אפר? לא. וכמה שווה דלי זהב? אני לא יודע בזמי. הוא נתק, דלי זהב. ככה אני על ידו, מה אני? זה הפרש של דור אחד. הפרש של דור אחד. מה לך אחר לגמרי? זה מה שצריך ללמוד כאן בפרשה. עכשיו, אין לי ברירה, אז אני חייב לחשוף לך משהו. לא רציתי לעשות את זה, אבל אני צריך ממך משהו, ואני רוצה שתהיה שלם עם זה, אז אני אגלה לך. עד כמה עמקו מחשבות האבות הקדושים.